בסרטון הזה אני הולך להסביר לכם את המושג תלות לינארית בווקטור הגיאומטרי, וגם אנחנו נדבר על חלק מהשימושים שלו. בווקטור הגיאומטרי, אם אנחנו נרצה לפשט את המושג תלות לינארית, אנחנו יכולים לומר שאם ניקח וקטור, נכפיל אותו בסקלר, נקבל את הווקטור האחר, הווקטורים תלויים לינארית, כאשר הסקלר שונה מאפס. בואו ניקח דוגמה. למשל הווקטור AB יכול להיות U, ונכפיל בסקלר 2, אנחנו נקבל שני U. הוקטורים תלויים לינארית, הם הולכים לאותו כיוון, הם מקבילים זה לזה, ולכן הם תלויים לינארית. למשל, יכול להיות גם כיוון הפוך, בהנחה שהסקלר הוא שלילי, או במילים אחרות, ה-T הוא שלילי, במקרה כזה גם הוקטורים תלויים לינארית. כל עוד אנחנו מכפילים בסקלר שהוא לא 0, אז הוקטורים תלויים לינארית. יפה, אז את זה הבנו. עכשיו בואו נדבר על השימושים שאנחנו יכולים לעשות בוקטורים תלויים לינארית. דבר ראשון, אנחנו יכולים לקבוע אם שלוש נקודות נמצאות על ישר אחד. בואו נניח שיש לנו את הנקודה A, את הנקודה B ואת הנקודה C, ואנחנו רוצים לדעת אם כל הנקודות נמצאות על אותו ישר. אז למשל נניח שהווקטור A B, U B C הוא U והווקטור BC הוא 1.5 U. עכשיו אנחנו כן יכולים במקרה הזה להשיג שכל הנקודות נמצאות על אותו ישר, מכיוון שיש לנו כאן תלות לינארית, כלומר הם הולכים לאותו כיוון, וגם הוקטור BC יוצא מהנקודה B, שזאת הנקודה שבה הוקטור AB מסתיים. אז במקרה כזה אנחנו יודעים שכל הנקודות על אותו ישר. בדיקה נוספת שאנחנו יכולים לעשות, זה אנחנו יכולים להבין שהוקטור AC מכיל בתוכו את הוקטור AB. שניהם הולכים לאותו כיוון, כאשר הוקטור AC הוא 2.5 U, והווקטור a, b הוא yו. וגם אנחנו יודעים שגם הווקטור הזה וגם הווקטור הזה יוצאים מאותה נקודה והולכים לאותו כיוון, לכן אנחנו יודעים שכל הנקודות נמצאות על אותו ישר. בואו ניקח תרגיל קצת יותר מסובך. אם נלך מהנקודה b לנקודה c נקבל את הווקטור v, אם נלך מהנקודה b לנקודה a אנחנו נקבל את u, ואנחנו יכולים גם לראות שיש לנו נתון על החלוקה. אז b,e חלקי ae הוא שליש, כלומר את הוקטור u נרצה לחלק לגדלים של רבע u ושלושה רבעים u. עכשיו היחס הוא 1 ל-3. באותו אופן גם bd ל-bc, זה רבע מכל זה, ולכן זה חייב להיות רבע v, וזה חייב להיות שלושה רבעים של v. עכשיו למשל, אם אנחנו נרצה להוכיח תלות לינארית, או למשל שהווקטור AC, c מקביל לווקטור ED אנחנו נחפש תלות לינארית. אז למשל בואו נביע קודם כל את הוקטור AC. הוקטור AC הוא בעצם מתחיל ב-A, הלכנו מינוס U פלוס V. אז עשינו את הדרך מ-A ל-C, זה מינוס U פלוס V. ואם אנחנו נרצה להביע את הוקטור ED, זה מינוס רבע U פלוס רבע V. מינוס רבע U פלוס רבע V. וגם אנחנו יכולים להוציא כאן גורם משותף רבע, ואנחנו נקבל מינוס u פלוס v. עכשיו אם תשימו לב, מינוס u פלוס v כאן, ומינוס u פלוס v כאן, ובדיוק קיבלנו את התנאי של תלות לינארית, שאם אנחנו לוקחים וקטור אחד, ואנחנו מכפילים אותו בסקלר, אנחנו מקבלים את הוקטור האחר. וגם כאן, אנחנו רואים שהוקטורים בעצם, מקבילים זה לזה.